אתם רוצים? טוב, תפסיק לזיין את השכל ותביא את הכסף. איזה כסף? אין לי פה שום דבר. תעשי סיבוב בבית, תראי מה שווה לקחת. לא משם, תבואי לפה. מה, אתה גיק או משהו? אני אוהב קומיקסים, אם זאת השאלה. בוא'נה, תקשיב, שואלים אותך שאלה, אתה עונה, אל תחכה, מה? כן, כן. בוא תשב פה. דיינה, בואי שימי עליו עין, אני הולך לעשות סיבוב בבית. שלא יזוז, אה? אתה גר פה לבד? מה זה עניינך? הופה, פתאום קיבלת אומץ, אה? אני בסך הכל רוצה שתרגיש בנוח. מה השם? שם זה רועי, וכן, אני גר פה לבד. מה אתה עושה בחיים? אני עובד בהייטק. מה את עושה בחיים? עובדת סוציאלית? זה די שנון, אתה יודע? יופי. יש לך פה דברים ממש מגניבים. תודה, אני חושב. נו, הוצאת ממנו משהו? לא, כלום. תני לי את זה. תגיד לי, אין לך שום דבר שווה כסף בבית הזה? אני כבר אמרתי לך קודם, אין לי פה כלום. אין בעיה, אנחנו ניקח את הטלוויזיה, את המחשב אני אקח לך. תקשיבו, אם תלכו עכשיו אני לא אגיד כלום לאף אחד, אני לא אתקשר למשטרה, אני וואלה, אתה מאיים עליי, חתיכת אפס. די, נו אבי, תעזוב אותו. אל תדאג, הוא לא יעשה לך כלום. זה סתם פוזה. דנה, חפשי שם בארון, אולי יש משהו למכור. מה זה? מה החזרת עכשיו? סתם, קומיקס. תביא, איך את מתה על השטויות האלה? תביא לראות. זה באמת סתם. מה סתם? למה זה עטוף בניילון? סתם, זה החוברת הראשונה שקניתי, אז לא רציתי שתהרס. מה, אתה זורק עליי? מה, אתה בן 3? עכשיו נפסיק לשחק עם זה. בוא'נה, אל תזיין את השכל פה, טוב? די, אבי, נו, אתה רואה שזה חשוב. בוא'נה, בצד של מי את? שלי או שלו? אתה יודע שאני בצד שלך. עזוב, זה לא שווה את זה. אני אומר לך, יש פה איזה משהו עובד עלינו. די, אין פה מה לגנוב. אז בוא נלך בידיים ריקות. מה תיקח? את הטלוויזיה? אז מה תעשה איתה? ומה איתו? רגע משהו הולך למשטרה. תשאיר את זה לי. תודה.